איה ספיר, אני נהנית להיות פה, כיף לראות את כולם, ושנמשיך עוד הרבה שנים להיפגש בדברים טובים. אוקיי, יוסי ספיר, מדריך קבוצת המשוטטים פה, הבן של איה שעוזרת ומארגנת מחוות קלעים, והמשפט שלי הוא כזה, חכמיסימי דוקטורס, מדיציני פרופסורס. דני בר יוסף, יליד תל אביב, גר ברחובות 30 שנה, ככה גר בכרמל יוסף, חבר בקבוצת המשוטטים, הרבה שנים. לרוץ ככל האפשר. אני דניאלה בר יוסף, הצילגר של הקבוצה, אבל אוהבת את כולם. בורי, את התכוננית. שמחה מאוד להיות כאן היום, ומקווה שיש לנו המון מפגשים. תגידי שאת אוהבת של סימוביץ' ישראל, אורי פיים ושורוביץ. אני שמח לבוא ליום הזכויות בנשר. ומה עוד? אם הוא אוהב או מפחד. שמי אבנית אופרה, אנחנו חתך מיוחד. אני די חדשה בקבוצה ונהנית מכל דקה ומקווה להמשיך לדבר. ושנדע ונזכור שהקבוצה שלנו התחילה לזרוץ את המסעות לפני 50 שנה. כל העולם זה הצטרפות, אליה עוד הרבה, באמת הצטרפים. באמת הצטרפות. כן, ואנחנו נשארים ושמחים בקבוצתנו. יאיר ארנר, שניים יחד אחד על המחד. שלום, אני זהבה אנקון, אוהבת להיות בחבורה הזו, אוהבת לתקן איתכם, אוהבת להיפגש, נעים לי בתור. מההתחלה, שלמה אנקון מטייל עם יושי, וזה הדבר הכי חשוב שיש. אני רוני ספיר, אח של יוסי ספיר, הנודע לתהילה, אני סובל מכל טוב, אני חבר בחוג המשוטטים הזה לא מעט שנים. אני מוריה ואני מוריה אחרת ואני מכירה את הקבוצה הזאת שמונה שנים וזאת העולמי שאתה תעבור אליו. רגע, נעים לי מאוד להיות בקבוצה הזאת, אנשים טובים, איכותיים, יש עם מי לדבר, זה שלום. חג שמח, שמי חדוה מלני, הצטרפתי לחבורה הזאת לפני הרבה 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 שנים ואני מקווה שעוד נמשיך להיפגש הרבה שנים ושהלוואי כל עם ישראל היה, אנחנו מיצג לכל עם ישראל, הלוואי וכולם היו כמובן. נשוי לחיגר גם אצל משפחת נשר וגם בכרמל יוסף, הגענו ממודיעין הרחוקה. את יכולה גם לציין את השם? שם? אמרתי שקוראים לי גבי. אתה רוצה דולר? גבי דולר, ודאי. ואני יושבת ליד דניאלה, שאנחנו מכירות כבר 63 שנים. ספר לנו על שולחן.
רגע, אני אפתח בן אשר, נשוי לנעמי בן אשר לשעבר דורמן שחסרה לנו פה היום. תודה רבה, זה מה שרציתי להגיד, ואתם חסרים לי, לחצה עליי לנסוע אליכם, ואני קיבלתי את הלחץ בשמחה רבה לפני שנוח לי וטוב לי להיות בקבוצה הזאת. הוא רק נותן הוראות. אני איתה נחום, הצטרפתי עם אלי, הטיול הראשון שלנו היה לראש פינה, מאז אני שמחה לטייל, היום אנחנו מטיילים, אני מטיילת עם שלמה, ואני מאחלת לנו עוד הרבה שנים ליהנות לטייל ולהיות בריאים. יופי! אני שלמה ששון. לפני 18 שנה הצטרפתי לקבוצה שלכם ביחד עם איתה שכבר הייתה פה, ואני משתתף בטיולים ומאוד נהנה מהם, ונמשיך הלאה, שיהיה לנו רק כושר. רשת רפי, אנחנו מכרמי יוסף. הצטרפנו לקבוצה באותו טיול של יומיים לראש פינה, ומאז רכשנו ידידים רבים ונהדרים כמשפחה. מאחלת לכולם בריאות ונחת והנאה מהמשפחה ומהילדים והמון טיולים נחמדים ומהנים. רפי נשר, אנחנו גם גרים בכרמי יוסף וחלק ממשוטטי ספיר מ-1989 בערך, מאוד נהנים לטייל עם הקבוצה, ואני גם המפיק והעורך של הקליפ הזה של קבוצת המשוטטים. נשתמע בטיולים, תודה. יש גדר תיל עם גזע עץ ענק, ואני הייתי כמובן ישראלי.